אנחנו כבר מתחילים, מתנצל, אבל אנחנו לא נגמור את השיעור יותר מאוחר. נגמור אותו בשעה שתכננו. אנחנו בספר מלכים, נכון? פרק י' א', ואת ה... הגענו עד פסוק י' ג', נכון? מה? עד פסוק י' א'. טוב, בסדר, אני רק רוצה לסכם. היה לנו כל הסיפור של נשות שלמה, אנחנו מגיעים שם גם לעבודה זרה וגם לבואו נגיד נשים נוכריות, שהוא גם איסור חמור בפני עצמו. הגמרא מביאה גם את האפשרות שכל האומר שלמה חטא אינו אלא טועה. גמרא מפורסמת, האיש אומר, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, וכל האומר בני אלי חטא אינו אלא טועה, וכל האומר ראובן חטא אינו אלא טועה. הגמרא שם בנ"ה עמוד ב' נ"ו בשבת, מדברת על כל המקרים שנאמר להם, כלומר, שרבי שמואל בר נחמני דורש עליהם, כל האומר שלמה חטא אינו אלא טועה. והדבר הזה מכניס אותנו בהחלט למחלוקת תנאים. לא, תודה, אני לא רוצה, תקרא. מכניס אותנו למחלוקת תנאים תהומית בעניין הזה. כיוון שבאתי בריצה, אז לא הבאתי איתי את המקורות, אז אני אצטט אותם בעל פה. הגמרא במסכת סנהדרין, דף ק"ד, מביאה שם את המשנה, שלושה מלכים וארבעה הדיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. אז שלושה מלכים שמובאים שאין להם חלק לעולם הבא, הם ירובעם, כמובן מי שעשה את העגלים, אחאב שהכניס את עבודת הבעלים לארץ ישראל, ומנשה שנאמר עליו שהרה לעשות מכל המלכים שהיו לפניו. כלומר, ירובעם, אחאב ומנשה. זוהי המשנה. הגמרא בסנהדרין ק"ד שם על הסוגיה אומרת שביקשו למנות רביעי מהם. הכוונה לשלמה. כלומר, שרצו למנות ובאה דמותו של דוד והשתתחה לפניהם ולא השגיחו בה, ובאה אש ולחכה בספסליהם ולא השגיחו בה, וקרצו עד שמצאו איזה פסוק ודרשו אותו, חזית האיש מהיר במלאכתו, לפני מלאכים התייצב. גם זה לא עזר, בסופו של דבר הביאו עוד פסוק, אבל אנחנו רואים שהיו לבטים גדולים, וזה אצל אנשי כנסת הגדולה. האם למנות את דוד בעקבות כל מה שקראנו כאן בפרק י' א', האם למנות אותו ברשימת המלכים שאין להם חלק לעולם הבא? כלומר, לא פחות מזה. בדבר הזה תלויות המון מחלוקות. כיוון שעולה באמת בעבוד רבי נתן, שוב, אני נאלץ לצטט בעל פה, אני הייתי מביא את המחשב, אז הכל היה פתוח לפניי, אבל... אבל רצתי. אז אני גם כן אגיד בעל פה, אבל אני בסך הכל אומר נכון את הדברים. שם, בעבוד רבי נתן, עבוד רבי נתן זה כאילו הגמרא על מסכת אבות. כן? כאילו הגמרא על מסכת אבות. אז כתוב על אנשי כנסת הגדולה, הם אמרו שלושה דברים, הובאו מתונים בדין והאמינו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. כולנו מכירים את זה. ואנחנו נדבר רק על הדבר הראשון, הובאו מתונים בדין. שוב, כשאני קראתי את זה, הם אמרו, אנשי כנסת הגדולה, גם אני הייתי יכול להגיד את זה. כלומר, מה גודל החידוש ומה גודל העוצמה כשבאים אנשי כנסת הגדולה ואומרים לנו, הובאו מתונים בדין. ושם כתוב, אם הוא מתונים בדין, לעשות איזה מתון שכל ממתין בדין, מיושב בדין, ועוד כל מיני אגדות מהסוג הזה, כמה חשוב להיות מתון בדין. עד! נו. ואז מופיע שם, ואומר שהמתינו. ולא שהמתינו, אומר אבות דרבי נתן, אלא שפרשו. מה, עניין לא שהמתינו אלא שפרשו, אני יכול להבין לא שהמתינו אלא שמיהרו, זה משפט שאני יכול להבין, מה זה לא המתינו אלא פרשו, זה שני מושגים שונים לגמרי.
ושם מופיע שהיו אומרים על משלי ושיר השירים וקהלת שאינם אלא משלות ואינם תורה. אפשר באמת לראות את ספר משלי, גם מה התרגום, איך אומרים משלי בתרגום האנגלי? Proverbs. מה? Proverbs. כלומר, פתגמים. יש כאן פתגמים, יש לנו משלי קרילוב, אני יכול להביא עוד כל מיני ספרי משלים יפים. אז בסדר, אז שלמה אמר גם כן משלים, טוב פת חריבה ושלווה בה מבית מלא זבחי ריב. מאוד יפה, אבל מה, גם קרילוב יכול היה להגיד את זה, צריך בשביל זה תנ"ך. אתה רוצה להגיד משהו? לא, לא. כלומר, ואחר כך מביא שם אבות דרבי נתן, כל מיני פסוקים שאפס. לא יסתדר לחז"ל שזה צריך להיות תנ"ך, צריך להיות משהו קדוש. אני מוכן להקריא, נגיד ממשלי, בואו נפתח שנייה ספר משלי, נראה, מופיעים שם פסוקים במשלי פרק ז'. כן, אני יודע. נשמע ככה די עם שחרין כזה. כי וחלון, אני קורא בפרק ז' פסוק ו', כי וחלון ביתי בעד אש נביא נשקפתי. וערב הפתעים אבינה בבנים נער חסר לב, עובר בשוק אצל פינה ודרך ביתה יצעד. בנשף בערב יון באישון לילה ואפלה. עד כאן הכל בסדר. ועכשיו מתחיל סיפור מאוד מעניין. והנה אישה לקראתו. שיט זונה ונצורת לב. הומיה היא וסוררת, בביתה לא ישכנו רגליה. פעם בחוץ, פעם ברחובות, ואצל כל פינת תערוב, והחזיקה בו, ונשקה לו. איזה פניה, ותאמר לו, זבחי שלמים עלה היום, שילמתי נדריי, על כן יצאתי לקראתך, לשחרר פניך ואמצעיך, מרבדים רבדתי ארסי, חטובות הייתו ממצרים, נפתי משכבים, מור העלים וכינמון, לך נכווה דודים עד הבוקר, נתעלשה באוהבים, כי אין האיש בביתו, הלך בדרך מרחוק, נו. מה הוא נגיד? ספרות פורנו, מה אני יכול להגיד? סליחה שאני אתבטא, אבל ככה זה נראה. בואו, תארו לעצמכם, תארו לכם, נער הולך, איזה זונה, באה לקראתו, תופסת, פתאום נותנת לו נשיקה בלי שהוא ביקש ובלי שום דבר, ומפתה אותו לבוא אליה הביתה וכו' וכו' וכו'. אחר כך עוד מתברר שגם יש את איש, בנוסף לכל. נורא לך, תנ"ך? זה פס נשת. כל האומר שלמה כתב את זה, אינו אלא טועה. בואו נגיד, אל תעשה לי פרצופים עכשיו. כן, להראות לכם פסוקים כאלה משיר השירים, או זה מיותר? כן, כל שיר השירים מלא מין דברים כאלה, כן, לך דודי, נצא השדה, נעלינה בכרמים, נעלינה בכפרים, נשכימה לכרמים, נראה אם פרחה הגפן, פיתח הסמדר, הנצו הרימונים, שם אתן את דודי לך, אני מצטט מאבות דרך רבי נתן. לא מכובד. אנחנו צריכים לראות שניים אוחזים בטלית ולא כאלה דבר. נכון? כן. ואז יש לנו פסוקים מקהלת, אני גם יכול להביא, אשמח בחור בילדותיך ולמך, והיא תבחה למך בימי בחורותיך, והלך בדרכי עיניך ומראה ליבך. באמת? מה אתה עושה לי פרצופים כל הזמן שמואל? תקשיב, תתאפק, רגע. בכל אופן, כתוב באמת שלא רצו לראות בהם כתבי קודש. אחר כך מופיע שנח עליהם הרוח ודרשו את הפסוקים האלה, וכל הפסוקים האלה וכל משמעותם קשורים ליראת שמיים ולזה וכו' וכו', אני יכול להסביר. כן? כל הפרצופים ששמואל עושה לי, אני גם יודע לעשות, ואני גם מבין שהפסוקים האלה יש להם מובן חשוב ויקר וכו'. אבל בואו נגיד, זה לא מקרי. שרצו להוציא את שלושת הספרים האלה ולהגיד שזה לא יהיה חלק מהתנ"ך. מה משותף לשלושת הספרים האלה? מה? שלמה המלך. אלה ספרים של שלמה המלך.
מהנחה שמה שכתוב כאן נכון, כל מה שאנחנו קוראים כאן בספר מלכים על שלמה המלך ועל הנשים הנוכריות שלו ועל המזבחות שהוא בנה כמו שיקוץ בני המון ולמולך שיקוץ, סליחה, למולך שיקוץ בני המון, לכמו שיקוץ מואב וכל הדברים האלה. אז תסכימו איתי שמלך שיתנהג ככה, אתה לא יכול להכניס ספרים שלו למקרא. בואו נגיד, מה שכתוב כאן על שלמה, זה לא הרבה יותר טוב ממה שאמרו על הרב מלמד לפני כמה שבועות. זה לא הרבה יותר טוב. איך אתה מכניס ספרים שלו למקרא? השאלה הזאת היא שאלה נכונה. כלומר, מה אתה למד מכאן? לא שהמתינו, אלא שפרשו. הכל מתחיל מאיפה, מאיזה נקודה, מאיפה מתונים בדין. כלומר, חזל, אנשי כנסת הגדולה, ערכו משפט, למי? לשלמה המלך. פעם הייתה סדרה כזאת, גם ברדיו, לפני שהייתה הטלוויזיה, שנקרא גיבור מת מזמן. זאת סדרה טובה. סדרה שבה ערכו משפטים לכל מיני דמויות היסטוריות, וממש הביאו שופטים, והביאו עורכי דין, והביאו היסטוריון, והביאו זה, וממש ניהלו עם זה בצורה של משפט. עם ידי הגנה, עם ידי זה, על בר כוכבה. כן, אנחנו יודעים, אפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה. נכון, אפשר להגיד שהיה אדם חיובי, אפשר להגיד שהיה אדם שלילי. גם היום יש לך כאלה שאומרים ככה, יש לך כאלה ש... יש כאלה ש... אז ערכו משפטים כאלה ברדיו. זה היה מעניין. זה היה כשהייתי ילד. וגם כאן חזל, לא חזל, אנשי כנסת הגדולה, עורכים משפט לשלמה המלך. ותסכימו איתי, ותסכימו אותי שאם מחליטים ששלמה אין לו חלק לעולם הבא, אי אפשר להכניס את הספרים שלו לקדושת המקרא. ואז אתה לא צריך להתאמץ ולפרש אותם בצורה שבאמת תסתדר היטב ונהדר עם האמונה. אני כתבתי על שיר השירים, יש לי ספר על קהלת, אני מכיר את הדברים. יש לי מסות על משלי, אני יכול לתרץ את כל השאלות האלה. אבל אני אומר, ברור לי גם כן שכשאני כותב על קהלת דברים כאלה, זה אחרי שאני יוצא מתוך הנחה שזה ספר בתנ"ך. אני לא יודע, אם הייתי מתאמץ לכתוב כל מיני דברים על טולסטוי, אני לא יודע, יכול להיות שהיו לי כל מיני הישגים נפלאים, אני לא יודע. אבל אני לא מתאמץ. כי ברור לי שטולסטוי, עם כל החשיבות שלו כסופר, זה לא ספר קודש. הספרים האלה שנכנסו למקרא, הכל מתחיל מייבוא מתונים בדין. אני רוצה שנבין, מדובר פה על אחד המפעלים החשובים של הכנסת הגדולה, שהם חתמו את המקרא וקבעו מה מהספרים שהיו אז זה חלק מקוד האמונה שלנו ומה לא. היו הרבה מאוד ספרים שרצו להיכנס למקרא והחליטו אנשי כנסת הגדולה שלא הולך להכניס אותם. לא יודע, יש חזון עזרא ויש חזון ברוך בן נריה ויש שירי המעלות לשלמה, ספרים נהדרים ובן סירה, ספרים מלאים יראת שמיים, אין בהם קדושה. מעניין עד היום, הספר המעקבים, אין בהם קדושה. למרות שהם מתוארים ביראת שמיים עצומה וגדולה וחשובה, קדושה. מאוד חשובים, בספרים האלה אין קדושה. עלתה שאלה לגבי הספרים של שלמה. יש לנו משנה במסכת ידיים, משנה שמדברת על אחד משני הימים המכריעים ביותר שהיו בכל תולדות התנאים. זה היה היום שהושיבו את רבי אלעזר בן עזריה בישיבה, כלומר שהם מינו אותו לראש סנהדרין במקום רבן גמליאל, כעסו על רבן גמליאל מכל מיני סיבות, והעמידו במקומו את רבי אלעזר בן עזריה. ובאותו יום נאספו כל חכמי ישראל ליבנה. כמה היו? תזכירו לי. 72 זקן. ושם יחיו המון הלכות. זה היה יום קריטי. אז כתבו את מסכת עדויות, שההלכה כמותה בכל המשניות, נחשבת מסכת בחירתה וכו' וכדומה. כלומר, כל מיני באו החכמים והעידו על כל מיני מסורות בכל מיני דברים. מסכת חשובה ביותר. מה עוד יחיו באותו יום?
מהם הספרים המטמאים את הידיים? מטמאים את הידיים, כלומר ספרים קדושים. ספרים קדושים מטמאים את הידיים, כלומר צריכים אחריהם לא לטבול במקרה, אבל צריכים ליטול ידיים. מי שנוגע בהם. ועלתה שם שאלה במשנה, על שני ספרים. משלי לא מופיע שם, אבל מופיע שם שיר השירים וקהלת. אם שיר השירים וקהלת מטמאים את הידיים או לא מטמאים את הידיים. יש גם כמה דעות תנאים בעניין. שם נאמר גם המשפט שכולנו מכירים עוד מהישיבה התיכונית, כן, את רבי עקיבא שאומר, חס ושלום לא נחלק אדם על שיר השירים מעולם, שכל הכתובים קודש ושיר השירים קודש קודשים, שלא היה כל העולם כדאי כיום שניתן בו שיר השירים וכולי, כולנו מכירים את זה, בגלל שהרב קוק בונה על זה את הפירוש שלו לשיר השירים בעולת ראייה. אז אנחנו מכירים את זה היטב. אבל שם זה הכל במשנה, בסופו של דבר ההכרעה לא כרבי עקיבא, אלא דווקא כבן עזאי. לא משנה, אבל כלומר כבן עזאי ששיר השירים ודאי בפנים, ועל קהלת יש מחלוקת. אבל גם כשיש מחלוקת, אז מחלוקת בית שמאי ובית הלל, כיוון שהלכה כבית הלל, אז גם שיר השירים בפנים וגם קהלת בפנים, כמו שאנחנו נוהגים. מה הדבר היחיד במקרא שעדיין ספק אם באמת צריך להיכנס או לא? מה? אסתר. יפה. במה זה בא לידי ביטוי ההלכה המסופקת הזאת? מה? ההלכה הרבה יותר ידועה. אם אתה הרי בעל כהן יש בו. כשאנחנו קוראים את מגילת אסתר, אתם שמים לב שפותחים אותה לגמרי. ככה עושים ממנה מין כזה, סללום כזה. מכירים את זה? מתי אנחנו גוללים אותה? לפני הברכה. כלומר, כשאנחנו מברכים, הרב את ריבנו, אנחנו כבר גוללים את זה. הגמרא אומרת שבגלל שנקראת ספר ונקראת איגרת. ספר, בלשונם של חז"ל, זה גלול. איגרת זה משהו פתוח. זאת השאלה בדיוק, אם מגילת אסתר ניתנה להיכתב או לא ניתנה להיכתב. שהגמרא לא מכריעה בה כל כך. שמואל, מה שכן. אבל הגמרא לא מכריעה בזה, במגילה בדף זי. לא ברור אם ניתנה להיכתב, כלומר לא ברור אם היא חלק, כלומר ברור שנס חג הפורים הוא נס כשר וישר. אבל השאלה אם מגילה ניתנה להיכתב או לא ניתנה להיכתב, וכתבתי לך שלישים ולא רביעים, אני לא נכנס לזה. לא לגמרי פשוט. אבל מכל מקום שיר השירים וקהלת נכנסו למקרא. קודם כל מה זה אומר? שההכרעה על שלמה הייתה, בואו נקרא לזה בלשון הגמרא, שכל האומר שלמה חטא אינו אלא טועה. אבל זה לא פשוט. בירושלמי זאת מחלוקת תנאים. והמלך שלמה אהב נשים נוכריות, אהב ממש לזנות. דברי רבי שמעון בר יוחאי. רבי יוסי בן חלפתא אומר, אהב לקרבן תחת כנפי השכינה. כלומר, אפילו בעניין הזה של נשים נוכריות אצל שלמה, אנחנו רואים הייתה מחלוקת. הסתירה נמצאת בתוך הפסוקים, וכבר דיברנו על זה, לגבי בת פרעה. אם הוא התחתן איתה או לא, או תפסו שם נישואין, לא תפסו שם נישואין. סוגיה גם במסכת יבמות, עם רב פאפה, אם כן לומדים משלמה, אם לא לומדים משלמה. יש לנו כמה שאלות, אבל השאלות האלה עומדות במרכז הבעיה. איך למסקנה אתה לומד בסופו של דבר, גם את אהב נשים נוכריות, וגם את הפסוקים שנאמרים כאן, אז יבנה שלמה במה. בואו נלמד, אז יבנה שלמה במה, בואו נראה מה כתוב. נו. אז ימנה שלמה במה לכמוש שיקוץ מואב בהר אשר על פני ירושלים ולמולך שיקוץ בני עמון. מה זה בהר אשר על פני ירושלים? מה? הר הזיתים. כן, הר הזיתים, מה שמול זה.
וכן עשה לכל נשיו הנוכריות. אז מה זה אז יבנה שלמה במה? האם מישהו מעלה על הדעת שאנחנו חייבים להגיד ששלמה הגיע לשם עם דלי מלא מלט, ערבב אותו עם חול, את המלט, והיה לו כזה שפחטל, והוא התחיל לקח לבנים על הגב, שם אותם אחת על השנייה, הדביק אותם במלט. הרי איש איננו מעלה על הדעת כזה דבר, נכון? הוא אמר, מה זה אז יבנה שלמה במה? מה? לא, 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 אתה הולך קיצוני, אבל מה הדרך הפשוטה אז יבנה שלמה במה? היו פועלים, נתן הוראות, נכון? כלומר, זה נקרא אז יבנה שלמה, למרות שלא בנה. אז אפשר גם להגיד שאז יבנה שלמה במה, כלומר, לא מיכה בנשיו כשהם בנו. אם אתה כבר אומר שיבנה, זה ודאי לא הפשט ממש יבנה, אז אתה גם יכול להגיד שהמשמעות שלא מיכה בנשיו. מה? גם בנת המקדש כתוב. נכון, וגם שם אין הכוונה שהוא הרים אבנים, נכון? בסדר, אז אני אומר, כלומר אתה חייב להגיד שהמילה יבנה תופסת מרחב גדול יותר. כאן, עכשיו השאלה, מה? אתה רוצה שאני אביא לך את כל הפוליטיקאים שאומרים לך עכשיו, כנס למילה אחת פוליטיקה, שנפתלי בנט בונה עכשיו את כל הנגב בשביל הבדואים? אף אחד לא מעלה על הדעת שהוא בונה את הנגב של הבדואים, אלא מה? שהוא לא מוחה בהם כשהם בונים. כלומר, אתה יכול להשתמש בביטויים כאלה גם היום, אם אתה רוצה להגיד משהו ביקורתי. בהחלט אפשר להשתמש בכאלה דברים, ובזה בדיוק נחלקו חז"ל, כלומר, האם אתה יכול איכשהו בפסוקים האלה ללמד זכות? או שאתה חייב ללמוד אותם כפשוטם, שכולם לימוד חובה. השאלה הזאת היא כמה קריטית לגבי ספרי משלי שירשים קהלת. אבל גם לגבי כל ההמשך, מה שיש לנו כאן, ללא ספק, הכתיבה היא כתיבה ביקורתית מאוד. השאלה אם הכתיבה ביקורתית באה כיוון שהמקרא רוצה לחנך אותנו לביקורת, או בגלל שאלה הם העובדות היבשות. אני לא לגמרי בטוח שבני ישראל מתלוננים על המן, כן? ואתה, נפשנו יבשה, אין כל בלתי אל המן איננו. מה ממשיכה התורה להגיד? והמן כזרע גד לבן הוא ואינו, כן? עבדו לחשתו עם ולקטו ותחנו ברחי ובשלו בפרור, חום במדוחה. ודחו במדוחה ובשלו בפרור, ועשו אותו רוגות, והיה טעמו כטעם לשד השמן. רש"י מסביר בהחלט בצדק. ראו על מה מתלוננים בניי. כלומר, התורה בעצם אומרת כאן, המן הוא כל כך טוב, מה אתם מייללים? זאת ביקורת. אבל מה כתוב בספר דברים? ויענך וירעיבך, ויאכיל לך את המן אשר לא ידעת ולא ידון אבותיך. רגע, סימן שהיה מקום להתלונן, נכון? כלומר, התורה רוצה לתת לנו שם איזה משהו ביקורתי על בני ישראל. לא היינו חייבים להתלונן. כולם מבינים שיש פה מעלות, יש פה חסרונות. אני יכול להסביר מה היו המעלות ומה היו החסרונות. אני גם יכול לתרץ את הסתירה הזאת בצורה אחרת, אני יכול, לא, לא, לא משנה, אנחנו לא עוסקים כרגע במן. אבל המקרא יכול גם כאן לתת לך איזשהו פרק מאוד ביקורתי על שלמה, ואם אתה רוצה ללמד זכות, אפשר. דברים כאלה קורים אצלנו כל היום וכל הלילה. קח אירוע מסוים, תקרא אותו בעיתון הארץ, תקרא אותו במקור ראשון. העובדות, אותן עובדות, המנגינה, שונה ב-180 מעלות. אני בעד בקור ראשון, שיהיה ברור, אבל זה לא משנה כרגע, זה לא הנושא, כן. אבל העובדות יכולות להיות אותן עובדות, והמנגינה יכולה להיות שונה ב-180 מעלות. תקרא את ישראל אל דד ואת יושפת הרכבי על בר כוכבה. העובדות אותן עובדות. שני ספרים, כל אחד במנגינה אחרת. ואני יכול להביא עוד 1,000 דברים כאן.
כן, לא יודע, עלילות חטיבת אלכסנדרונים במלחמת השחרור. כן, לא יודע, תקראו את זה אצל, מה שמו, בני מוריס, תקראו את זה, לא משנה כרגע, כן, אפשר לקרוא אותם אצל שני היסטוריונים, מנגינות שונות לגמרי. וגם כאן, כשזה כתוב במקרא, אחר כך חז"ל יכולים להתווכח על משמעות הפרקים האלה, מה הם אומרים לנו לדורות על שלמה המלך. בסדר, אז זאת השאלה אם כל אומר שלמה חטא אינו לא טועה, או שאתה מקבל את החטא כפשוטו. אמרתי כבר, מחלוקת תנאים, מחלוקת המוראים, ואפשר להמשיך עם זה. אני רוצה שאנחנו נראה לאור זה את מה שאנחנו לומדים כאן. פסוק, פרק י' א', פסוק י' א'. ויאמר אדוני לשלמה, יען אשר הייתה זאת עמך ולא שמרת בריתי וחוקותיי אשר ציוויתי עליך, כרוע אקרא את הממלכה מעליך ונתתיך לעבדיך. אך בימיך לא יסנה למען דוד אביך. מיד בנך יקרנה. רק את כל הממלכה לא יקרא, שבט אחד יתן לבניך למען דוד עבדי ולמען ירושלים אשר בחרתי. כלומר, יש כאן דבר אחד שהוא למען דוד. וזה, אני לא אקרא את הממלכה מקרא, ממך אני אקרא מבנך. מה בא כאן לידי ביטוי למען דוד? מה לי אם אתה קורא מהבן או שאתה קורא מהנכד? הזדמנות לתשובה טובה, אני לא חושב שזאת הכוונה כאן. אני לא חושב שזאת הכוונה, זה משהו יפה, אנחנו נדבר, אבל אני חושב שכאן הכוונה אחרת. היה לדוד משהו מיוחד אצל שלמה. לקרוא את הממלכה משלמה בפרספקטיבה היסטורית, מה המשמעות? חטא דוד ובת שבע. זאת תהיה המשמעות. אנשים לא ישימו לב לחטאים של שלמה. יגידו, אם הממלכה נקראה משלמה, זה מגיע לו. למה? הוא בן של בת שבע, כבר העסק לא תקין. דוד מסר את נפשו על העניין של שלמה, שהממלכות תעבור לשלמה, והוא לימד כל הזמן, ודיברנו על זה כבר בפרק א', בהרחבה, כמה הוא לימד אותו לעבוד את השם, לדע את אלוהי אביך ועובדהו וכל הדברים האחרים. לקחת את הממלכה משלמה, זה כמו שאמרנו בגמרא במסכת סנהדרין, שבאו אנשי הכנסת הגדולה ורצו להגיד, ארבעה מלכים אין להם חלק לעולם הבא, באה דמותו של דוד ונשתתחה לפני. כן, פה זה פגיעה ישירה בדוד. בגלל המורכבות הכל כך גדולה, של סיפור שלמה כבן של בת שבע, מה לידת שלמה מבטאת. את האחריות של דוד, את ולא תהיה לאישה לא יוכל שלך כל ימיו, או את הדבר הלא ראוי אצל דוד. כל מה שהיה שם בפרשת בת שבע ואוריה. וזה למען דוד, הקדוש ברוך הוא ממתין עם קריאת הממלכה עד הנכד. והדבר השני, מה שהוא אומר, שבט אחד אתן לבניך למען דוד עבדי ולמען ירושלים אשר בחרתי. אני שוב מזכיר, אני יודע שדיברנו על זה כבר, נכון? כן, דיברנו על השאלה הזאת, אני מזכיר, האם הנצחיות של מלכות דוד מותנה או מוחלטת? הזכרנו את הסתירה המקראית הגדולה בזה. יש לנו ארבעה מקורות ברורים שהיא מוחלטת, ויש לנו ארבעה מקורות ברורים שהיא מותנה. ארבע, אי אפשר להכריע. ואתה רואה מכאן שנצחיות מלכות דוד מוחלטת. אבל הקדוש ברוך הוא לא חייב לתת לו את כל הממלכה. יכול לתת לו משהו כזה קטן. בעצם שהוא יהיה לא מלך אלא נשיא, כמו שיהיה כתוב בהמשך. שהוא יהיה רק על תקן נשיא ולא יותר. כלומר, הקדוש ברוך הוא מקיים לו את ההבטחה, כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח, אבל ההבטחה מתקיימת.
הרמב״ם אומר בהלכות קידוש הקודש, במצוות עשה קוף נון ג', לא בהלכות קידוש הקודש, במצוות קידוש הקודש, בספר המצוות. אומר הרמב״ם, ואם יעלה על הדעת, שבארץ ישראל לא יישארו יהודים. קשור לעניין של אי אפשר יהיה לקדש את החודש. ממשיך הרמב״ם ואומר, חלילה לאל מלעשות זאת. שהוא הבטיח שלא ימחה אותות האומה מכל וכל. אם חס וחלילה יהיה מצב שלא יהיה מניין יהודים בארץ ישראל. נו, אם יהיה מניין יהודים בארץ ישראל, אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא באמת מקיים את כל השבועות שלו ואת כל, ואת כל ההבטחות שלו לאבות ולאב ישראל, שיש בארץ 10 יהודים. חשוב לי להדגיש שכשהרמב״ם כתב את זה, לא היו הרבה יותר, לא היו הרבה מאוד יותר מ10 יהודים בארץ ישראל. היה מצב מאוד מאוד קשה. הרמב״ם היה בזמן המלחמות הגדולות בין המוסלמים לצלבנים. מצבם של היהודים בארץ ישראל היה בכי רע והיו ממש מעטים. אז זה נקרא שהקדוש ברוך הוא מקיים את ההבטחה לאבות. שאמר להם שהוא ייתן לבניהם את ארץ ישראל. אפשר להגיד, יש פה איזשהו קמצוץ של קיום. יש פה קמצוץ של קיום. כי עם ישראל לא ראוי. כלומר, לא כל דבר חייב להיות חורבן גמור, אבל הקדוש ברוך הוא נותן איזשהו קיום דל. ואותו דבר כאן, למלכות בית דוד, כשהיא לא ראויה, אבל הקדוש ברוך הוא הבטיח, אז הוא נותן קיום דל, קיום של שבט אחד. למען דוד עבדי, למען ירושלים אשר בחרתי, מה זה למען ירושלים אשר בחרתי, אנחנו נדבר בהמשך. ויקם אדוני שטן לשלמו את הדד האדומי מזרע המלך הוא באדום. ויהי ביות דוד באדום בעלות יואב שר הצבא לקבר את החללים ויח כל זכר באדום. מכירים את הלהטוטים שחזל עושים עם הפסוק הזה? מה? לא, לא, לא. אם כתוב תמחה את זכר עמלק או תמחה את זכר עמלק. הגמרא בבבא בתרא סביב העניין הזה, כלומר... אפשר היה לקרוא, תמחה את זכר המלאק. זה כמובן קריאה מאוד עקומה, תמחה את זכר המלאק. כנראה, אני מעריך שהמחלוקת, כאן גם כותב הרב מרגליות, אני מעריך שהמחלוקת היא אחרת. ומה היא? אני אגיד לכם, תחייכו. אם תמחה את זכר, זה ב6 נקודות או ב5 נקודות. כלומר, האם הזין היא בסגול, או הזין היא בצעירה? אני לא אוהב את המילג הזה, אבל פה נוהגים לקרוא פעמיים. אתם יודעים על, על, על מה אני מדבר, כן? זכר עמלק בשני סגול יכול להתפרש כמו ויעל אשנו, מה ההמשך? כעשן הכבשן. עשן, סגול, סגול. מה זה עשן הכבשן? העשן של הכבשן. אז מה זה? זכר עמלק, הזכר של עמלק. אבל אם אתה כותב את זה בצעירה, וזה כנראה הדרך הנכונה, את זכר עמלק, אז זה כמובן, אתה מדבר פה לא על זכרים, אלא על זיכרון. אתם איתי? אז מה שאומרת שם הגמרא, הגמרא מדברת שם על מלמדי תינוקות. כן, מדברת על כך, שרבו של יואב, כשהיה ילד, לא הקפיד איתו על הקריאה. ויואב קרא, תמחה את זכר עמלק. והרב לא תיקן אותו. אז ממילא, דחית כל זכר באדום, הוא הרג רק את הזכרים ולא את הנקבות. בסדר, אני אומר, יש כאן איזושהי דרשה, כדאי להכיר, אבל לא בזה אנחנו עוסקים עכשיו. יואב עלה לקבר את החללים, הוא כמובן לא עלה לקבר את החללים, הוא עלה להפוך אותם לחללים. כי ששת חודשים ישב, ישב שם יואב וכל ישראל, עד יחריט כל זכר באדום. זה אמרנו. לא, אמרנו פשוט בקודם. ויברח הדד הוא והאנשים הדומיים מעבדי אביו, איתו לבוא מצרים, והדד נער קטן.
ויקום מדיין ויבואו פרן ויקחו אנשים ממה מפרן ויבואו מצרים אל פרעה מלך מצרים ויתן לו בית ולחם אמר לו וארץ נתן לו וימצא הדד חן בעיני פרעה מאוד ויתן לו אישה את אחות אשתו אחות תחפנס הגבירה ותלד לו אחות תחפנס את גנובת בנו ותגמלהו תחפנס בתוך בית פרעה והיא גנובת בבית פרעה בתוך בני פרעה והדן שמע ממצרים כי שכב דוד עם אבותיו וכימת יואב שר הצבא שימו לב זה שדוד מת זה לא מספיק עדיין כולם רעדו מפחד. למה? כי יואב עדיין קיים. יואב כבר לא היה שר צבא, כבר הוא דח, כבר היה... כל עוד יואב קיים, אנשים פחדו לעשות משהו. שאמרו, שמת יואב, ויאמר הדד אל פרעה, שלחני ואלך לארצי, ויאמר לו פרעה, כמעט אתה חסר בי, מנך מבקש ללכת אל ארצך, ויאמר לו, כי תשלח את שלחני. אני רק רוצה, יש איזושהי אגדה שנראית לנו הזויה למדי, ובואו נראה את המקור שלו. ההגדה אומרת, כן, כשנסע שלמה את בת פרעה, ירד גבריאל, מה ההמשך? ונעץ קנה בים. מה זה הקנה הזה? היינו אומרים היום, וזרק מגף לים. אתם יודעים מה אני אתכוון. הקנה שהוא נעץ, זה בעצם איטליה, שנראית כמו איזשהו מקל, שחודר לתוך הים התיכון. היום אנחנו קוראים לזה המגף האיטלקי. יודעים על מה אני מדבר? אז יעץ גבריאל ונעץ קנה בים, כלומר, אז החלה לצמוח מלכות רומי שתהרוס את הבית השני. כלומר, יש פה איזה מין ראייה כזאת... מרחיקנת לכת ביותר, הכל מתחיל משלמה שנסע את בת פרעה. כלומר, אתה מתחיל לדבר שם על מה שיקרה עוד בין 800 ל-900 שנה. חורבן הבית השני. נשמע כמובן דמיוני ומופרך מעין כמותו, ואומנם אין לנו מפות, אין לנו שום מפה. איך נראה הים התיכון לפני ששלמה נסע את בת פרעה, כל המפות שיש לנו הם מהתקופה הפרסית, הרודוטוס וכדומה, כלומר אין לנו לפני כן מפות. אבל מאיפה זה צומח? אנחנו יכולים להסביר ולא נעשה את זה עכשיו, את הקשר שקיים בחז"ל בכל מקום בין אדום ורומי. אתם רוצים שאני אקשור לכם דרך הפסוקים בין אדום ורומי? מישהו אולי מוכן לתת במקומי, אני יכול להשתה את המים ברוך אתה, אני אולי אני מלך חולם שקולים מתוכו. לא מוצאים קשר בין אדום לרומי. דרך הנצרות מאוד קל קשה. מה? דרך הנצרות, המאבק ממשיך האמיתי וכו'. אני שומע. אני אביא פסוק אחד מתוך כמה פסוקים, תפתחו במלאכים ב' ת' ז'. אני יכול להביא עוד כמה פסוקים כאלה. ובואו נקרא את פסוק ו', פרק ת' ז', פסוק ו', אתם איתים? בעת ההיא השיב רצי מלך רם את אילת לארם, הוא היה מלך ארם, נכון? השיב את אילת לארם, והנשל את היהודים מאילות, מה כתוב בהמשך? מה? כתוב, ארמים. לא שאלתי מה אומרים, אלא מה כתוב, אתה צודק. מה כתוב? וארומים, לא כתוב וארמים. וארומים, אתם שומעים רומי או לא? ומה הקריא? ואדומים. מתחילים לראות קשר, ריש ודלת שמתחלפות בין אדום לרומי. אני יכול להביא את זה מהרבה מאוד פסוקים. ריש ודלת מתחלפות. פרשת השבוע אחרי שבת. אתם זוכרים את השיבולים הרכות? רכות בקוף, לא רכות בקף. מה זה שיבולים רכות? דקות. לתת עוד 100 דברים כאלה.
אני מוכן, אבל חבל הזמן. כן. אליסף בן ראואל, אליסף בן דאואל, כן, אני יכול להביא עוד הרבה דברים. הכי קשור לרומי זה... מה? הכי קשור לרומא זה דודנים ורודנים. דודנים ורודנים, נכון. יש עוד מה, יש עוד הרבה דברים כאלה, נכון מאוד. מכל מקום לעניין שלנו, בואו נחזור. איפשהו הקשר בין רומי לאדום, ברור שקשור מבחינה היסטורית, לא דרך הנצרות, אלא דרך מישהו אחר. מי זה האיש הנלבב הזה שקושר לנו את אדום ברומי? הורדוס. שהיה עבד אדומי, והוא בעצם הסגיר את כל הארץ בידי רומא. חד וחלק. אבל לא משנה, אני לא נכנס כרגע לכל פרטי העניין הזה, אני רוצה לדבר מה המשמעות של המדרש שירד גבריאל ונעץ קנה בים. שימו לב מה קורה כאן, שלמה נושא את בת פרעה. בינתיים, ממש, מתחת השולחן, את מי מטפח פרעה? את הדד האדומי שגורם בסופו של דבר לנתק את מלכות אדום ממלכות שלמה. זה מה שקורה כאן. כלומר, אתם יכולים לראות איך בדיוק כששלמה נושא את בת פרעה מתחיל להתבשל כל העניין של אדום עצמאית שעושה אחר כך צרות לישראל במשך מאות שנים. כל מה שהיה לנו בהפטרה השבת. אתם איתי מצליחים לעקוב או שעה כבר שאתם לא עוקבים. אז בואו רק נאמר דבר אחד. אנחנו קושרים בתודעה שלנו את אדום עם שרשרת הערים הגבוהה במדינת ירדן, נכון? אבל זה לא. אדום זה לא צפון דרום. אדום זה יותר מזרח מערב. ‫אני לא יודע, אני לא יודע, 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 ‫אני לא יודע, אני לא יוד
מציר אדום. כל זה הרי אדום. כלומר, כשהדד האדומי מנתק את אדום מישראל, מה שמעניין אותי בעיקר זה הדבר הזה. כלומר, ממלכת שלמה ממה נותקע כאן? מפרץ אילת. כל המסחר הגדול שדיברנו עליו, עם הודו, עם מדינות אפריקה, כל השותפות עם מלכת שבא, הכל נעלם. ברגע שניתקת את הנגב. עוד מעט תהיה לנו רזון בן אלידע, שמולך איפה? בדמשק. כלומר, מנתק לנו את כל ארצות החידקל והפרט. אמרנו, בארץ ישראל אין נפט. זוכרים את זה? דברי על מה? זה שנמצאת במרכז המסחר. ברגע שניתקת את צפון מזרח וניתקת את הדרום, נשאר עם ארץ דלה שאין בה הרבה פוטנציאל. וזה מסביר כמובן אחר כך את השטן השלישי, ומי זה? ירובעם. ואת ההתמרממות שמתחילה בתוך העם. כל עוד לכולם טוב, אז גם כשלמה משעבד אותם מפה ומשם, אז אפשר לחיות. כלומר שהארץ עשירה והכל טוב. פתאום כשכל המשאבים מתחילים להצטמצם בצורה דרסטית, כולם מסתובבים שהמלך הזה נוהג בבזבזנות ורודה בהם וכל הדברים. ואז מתחיל את זה. נתניהו, אני אומר לכם פה את השקפתי, הפך את ישראל למעצמה או לא? הייתה מדינה די קטנה. מופך אותה למעצמה. אני זוכר את התקופה שהייתה לכם. מופך אותה למעצמה עולמית בכל כך. היו לו שטיקים מכאן ברובה. אבל שטוב. תיק כפיים בארבעת אלפים, אני חושב שאין בהם שום. תיק אלף. היו לו כל מיני שטיקים. לא הייתה קורונה, לא היו כל מיני צרות אחרות. התחילו, צמות, פתאום התחילו להיזכר בכל הדברים שלא כל כך מסוים. ככה זה עובד כאן. מאוד דומה למה שקרה אצל שלמה. כן צודק, לא צודק, ויכוח גדול, גם שם היה אותו. בין ירובעם לבין אנשי שלמה. אבל מוכנים לסלוח על כל השטיקים של שליט, אם באמת יש לו הישגים מדיניים. כלכלים, גדולים מה? אני הרי הצליח מן המון שנים, בממשלה עכשיו זה הצליח. קשור כנראה לקורונה, קשור גם לכל מיני דברים. פתאום התחילו להיזכר, זה לא בסדר, זה לא בסדר, פה לא בדיוק בסדר, פה לא בדיוק בסדר. מי כאן היה בסדר? הייתי רוצה לכתוב עכשיו, לתפור תיקים לבן גוריון, הייתי תופר כאלה. ירובעם מרים יד במלך וכל מיני דברים שאנחנו נעשות בהם כבר. בעזרת השם.